שר אל, ראשי תיבות של שירות לישראל. זה יוצר קשר בין אנשי הגולה ובין הארץ. יש צורך ביהדות הגולה לבוא הנה, לא רק לתרום כסף או להיות טוריסט, אלא לעבוד בידיים. אחד מהם אמר לי, אני רוצה לשרת כמו איש מילואים. הכי מדהים זה האנשים שבאים. פגשתי לפני שנה גברת בת 92, חוסכת כל אגורה כדי לצבור כסף לבוא פעם בשנה לסרל. אם יש לה איזושהי תלונה אי פעם, זה שאין מספיק עבודה. פז'אוסטה, גברים פרוסקי. את יודעת מתי התחלתי ללמוד רוסית? מתי? כשהייתי בן 72. כן. נו, אני... רוצות? אנחנו מראים להם את הארץ כפי שהיא. לא ליפות, תסתכלו, תראו, תחליטו. מספר העולים אחרי השירות בתוכנית מגיע להערכתי היום ליותר מ-1,000. הרב יהודה, עליו השלום, והשני היה מאיר אינדור. אמרו, אתה היית בצבא, יש לך קצרים בצבא, אנחנו רוצים להביא מתנדבים מחו"ל. הם טפחו על הכתף לאנשים, אתה יהודי, יש בעיה כזאת, והם הביאו אנשים. כשהם הגיעו, אבל אמרו, בתנאים כאלה אנחנו לא גרים. אמרתי להם, אתם יודעים מה? כל מי שרוצה לעזוב, ברגע זה מוזמן לעזוב. אף אחד לא חזר. אחרי שגמרנו את העסק, אמרתי להם, תודה רבה. האנשים כבר חזרו מלבנון, ותהיה עוד מלחמה, נזמין אתכם שוב. המם אמר, דודי, אתה טועה. הרגשנו שאנחנו משתתפים בבניין הארץ. אלה הדברים שלהם. וזה שכנע אותי לעשות מזה תוכנית קבועה. הנכדים שלי מלמדים אותי היום מה קורה בצבא. לי יש הרושם שהצבא הוא טוב, שיש עדיין מפקדים שרצים קדימה. בשנת 49, ויגאל ידין, שהיה רמטכ"ל, פנה לקצינים שהיו בצבא, תישארו כי המצב קשה. וזאת הייתה הסיבה שנשארתי. אהרון היה איתנו בזמן הפעולות. בתחילת פעולות התגמול. פעולת עזה. מלחמת השחרור. מבצע ששת הימים. בצנחנים. מבצע סיני. אני יכול לספר צורי גם איזה אירוע מאוד דרמטי. לא, בסדר. לא, אני מדבר על מעשים. למשל, בפעולת הסבכה. עשינו שם פעולת הטיה גדולה, באנו מהאגף, חקרתי, רגע, נפלה לנו על הראש. בנחלים. זה היה כפר של פורעים, והיינו צריכים לבצע שם משימה. הופיע אהרון דודי. וסידר את העניינים, ובלי שום נפגע, השתלטו על שער המנשר. עלינו על מערה. דודי לקח את האחריות וחילץ את הגדוד מהשקט נפשי, כאילו שום דבר לא קרה. רק כנרת, למשל. פתאום נשמע הקול של אהרן דודי להסתער. אני לא מדבר על מחלקה או זה, שתי פלוגות. כמו חשמל עבר בגוף מהפקודה, עד היום עוד מהדהדת. הקול שלו הדהד כמעט בכל שדה הקרב. באמת הסתערנו וחיסלנו את המערה. הגענו לסוף המלחמה לתעלה. ואז הוא אומר, בעצם מה אני עושה פה? אני יכול לנסוע צפונה, אולי אני אספיק את המלחמה בצפון. והדמות הזו של המפקד שתופס את ברגע הכי קריטי את הנקודה, זה אהרן דודי. מי זה אהרן? אהרן דודי. אהרן דודי, שיהיה ברור לכולם. פתאום הם התחילו לקרוא לי אהרן. קיבלתי כיבודים. בצבא נתנו לי מדליה של עיטור העוז, בלימודים. עשיתי MSc ודוקטורט באנגליה, זה בשבילי לא חשוב. מה שחשוב, כפי שאמרתי, זה עבודה בשראל והחברים מהצבא, משפחה כמובן.